שלום לכולם, היום נרצה להבין ביסודות של DSS איך עושים ניתוח רגישות מסוג ראשון. מה זה בכלל ניתוח רגישות מסוג ראשון? זה ניתוח רגישות כזה שבו אני יכול לשנות ערכים של משתנה אחד, שיכול להיות משתנה החלטה או משתנה סביבה, ולראות איך הוא משפיע על כל מיני משתני תוצאה, אחד או יותר דרך אגב. אז מה שנרצה אצלנו למשל לעשות זה לבדוק למשל, אני אעשה לנו שיתוף מסך קל. כן, אז בדוגמה שלנו כאן, למשל יש לנו קובץ אקסל כזה. בקובץ אקסל הזה יש לנו פה כל מיני משתנים, נכון? אבל בואו נכיר אותו לרגע אחד קאט, ואז נראה באמת מה קורה. אז יש לנו כאן סניפים באילת, בשיקגו ובציריך, של 3 מוצרים שעושים. את המוצר הראשון, יש לנו פה משתנים שהם דולר ויורו, כדי לשקף את העלויות, אם אנחנו רוצים לעשות דוח רווח והפסד, שהוא בעצם יהיה משותף, כן? לכל הסניפים ביחד, נניח בשקלים. אז יש לנו ככה. באילת, הפדיון באילת שווה למה? אני עומד על התא הזה כדי שנוכל לראות, הוא שווה למחיר של המוצר הזה שנמכר באילת, כפול הכמות. הפדיון בשיקגו יהיה שווה למחיר בשיקגו כפול הכמויות, אותו דבר בציריך, הפדיון בציריך יהיה שווה למחיר כפול כמות. מה לגבי ההוצאות? ההוצאות נחלקות ככה. אגב, בשקלים יש פה רק העברה לשקלים. באילת בשקלים זה בשקלים, בשיקגו כופלים בשער הדולר, ובציריך כופלים בשער היורו. מה לגבי ההוצאות? ההוצאות במטבע מקומי שוות ככה. יש חלק שהוא הוצאות גבוהות, 517,000 לאילת למשל. ויש חלק שהוא הוצאות משתנות, שהוא 125,000 שקלים. כפול, סליחה, 125, כפול 25,000, זה בעצם הנוסחה שיש לנו כאן. אותו דבר לגבי שיקגו, בדיוק אותו דבר, המחיר, העלות הקבועה זה 180,000 דולר, ועוד 400 דולר כפול 3,000. ואילו המחיר בציריך, ההוצאות בציריך זה 80,000, ועוד 133 כפול 2,000, סליחה. וזה יוצא בעצם ההוצאות במטבע המקומי. איך עוברים לשקלים? פשוט ממירים בשער החליפין, בשקלים זה בשקלים כבר. בשיקגו מכפילים בדולר, ובציריך מכפילים בשער היורו. הצאתי פה עוד מדד שקוראים לו יחס פיננסי, לא לסעיף, לא לרעיון הזה, אבל סתם שנבין, בעצם זה סך הכל ההכנסות, סליחה, סך הכל ההוצאות חלקי סך הכל ההכנסות, כלומר אם זה בדיוק אחד, זה 100%, אז כל עוד שקל שמכניסים מוציאים אותו. אם זה מעל אחד, ההוצאות גדולות מההכנסות, כי ההוצאות חלקי ההכנסות גדולות מאחד. אם זה קטן מאחד, כמו שיש פה, זה 0.95, זה אומר שהחברה רווחית ב5% באותו סניף באילת. מצד ימין פה, ב-B2 ולמטה, יש לנו פה דוח רווח והפסד מתומצת. למשל, כאן יש לנו את סכימת שלושת ערכי הפדיון באילת ושיקגו ובציריך. בהוצאות, ב-B3, בסך ההוצאות, זה סך הכל הסכימה של שלושת ההוצאות באילת ושיקגו ובציריך. הרווח לפני מס זה ההכנסות פחות ההוצאות, יש פה אחוז מס של 40%, וכך שהרווח הנקי יהיה שווה הרווח לפני מס, כפול אחד פחות ה-40%, שזה בעצם משאיר לנו 60% מהרווח. עכשיו, מה אנחנו רוצים לעשות? אנחנו רוצים לעשות ניתוח רגישות מסוג ראשון. מה הכוונה מסוג ראשון? הכוונה שאני רוצה לשים פה ערכי דולר משתנים, כן? ונניח בין 3.2 ל-4.2, 3.2 ל-4.2 בקפיצות שנניח 0.1. אז פה הייתי רוצה שזה יהיה 3.3. העניין הוא כזה, אם אני ארצה אחרי כן להכניס פקודות מקרו, כן? אני לא אוכל להכניס אותם בצורה דינמית עם המשתנים האלה. ומה שאני ארצה לעשות, במקום להכניס פה את הסדרה הזאת הנחמדה, אני ארצה לעשות שער התחלתי, כן? שנגיד 3.2, מרווח שהוא 0.1, ואז אני ארצה לשים פה את ערכי סדרת הדולר בצורה כזאת של סדרה קופצת. למשל, כאן יהיה לי משער התחלתי, אז יהיה לי כאן שערי דולר, סתם שאני מזכור את הסיפור הזה, אפשריים. אני רוצה לבחור מה יקרה לכל אחד מהתאים שהם פדיון, הוצאות ורווח. אז איך אני יכול לעשות את זה? אז שער הדולר בעצם יכול להתחיל מהשער ההתחלתי, בסדר? ואני אוריד פה רגע את העיצוב הזה. בסדר? זה השער הדולר הראשוני. ואחרי כן מה שקורה זה בעצם יהיה שווה לפי כלל נסיגה של סדרה חשבונית. הרי מה סדרה חשבונית אומרת?
אם אני רוצה, כן, רק לשחזר לנו את הידע, זה לא קשור רק לתוך רגישות, זה קשור דווקא לתשתית שאנחנו יוצרים, כן? כדי שנוכל להשתלט על זה. אז נניח שערך הדולר ההתחלתי, ערך דולר ההתחלתי, הוא 3.2, נכון? מרווח הוא 0.1. מה זה בכלל סדרה חשבונית? איך אני יכול להרכיב? סתם תזכורת, לא קשור לתוך רגישות מסדר אחד, זה AN שווה ל-AN מינוס 1 ועוד T. זאת אומרת, יש לנו את האיבר הקודם ועוד הפרש מקובע. עכשיו, איך אני מרכיב את זה? איך אני מרכיב את זה בעצם פה? אז אני עושה share screen. אוקיי, ואז מה זה שווה בתא הזה? התא הזה שווה לתא הקודם, פלוס המרווח המקובע. בסדר? מקובע זה עם F4 ו-Enter. עכשיו אני מעתיק רק את התא השני, אני מעתיק, למטה עד שיהיה לי כאן את הסדרה כמו שאנחנו רוצים, רצינו עד 4.2, נכון? עכשיו כאן אני צריך בעצם להכניס את הכותרות שאני רוצה לבחון אותן. זה השלב השני כאן. אז אני רוצה לבחון את הפדיון, נכון? עכשיו מה שנרצה לעשות, נרצה לשים את הכותרות הנכונות לגבי הסיפור הזה של אני אעצור לרגע את הוידאו. אני אשים כאן בעצם את התאים הבאים. כאן יהיו ההכנסות. כאן יהיו ההוצאות. אולי נקרא לזה סך הכנסות, שזה יהיה יותר ברור. סך הכנסות, סך הוצאות, רווח לפני מס, רווח לאחר מס. בשורה הזאת ששמרתי עליה כאן, במרווח מסוים, אני צריך לשים את הנוסחה עצמה שתיבחן. למשל, איפה ההכנסות, סך ההכנסות נמצאת? בתוך B2. איפה סך ההוצאות נמצאת? הנוסחה ב-B3. איפה הרווח לפני מס נמצא? B4. ואיפה הרווח לאחר מס נמצא ב-B6. עכשיו מה שעליי לעשות כדי להפעיל את ניתוח הרגישות זה לסמן את הכל. ואז אולי רק לרגע, נראה את זה בלוח במחשבה מסוימת. אז מה עשינו עד כה? עד כה סימנו בעצם, כן, הכנו את התשתית. לקחנו את התא הראשון, כן, זה ממש דוגמה לאקסל שיש לכם עכשיו מול העיניים. בשורה 12 יש לנו את B14, ב-B14 יש 3.2, שזה הדולר ההתחלתי. בשורה 13 יש לנו את F12, שזה התא הקודם, פלוס B15 מקובע, ריבוע זה על שם קיבוע. בסדר? מסמנו קיבוע, וקראתי אותו עד שורה 22, ששם זה באמת השער דולר האחרון שיוצא 4.2. ההכנסות הוצאות רווח לפני מס ורווח לאחר מס, הכנסתי פה רק את הנוסחאות שלהם, זה B2, זה B3, זה B4 וזה B5, נכון? ואז את המהלך האחרון שאני צריך לעשות באקסל, ואנחנו תכף נעשה את זה גם, זה לסמן את כל הטבלה, כן? כולל המספרים, אבל לא כולל הכותרות, כולל טבלת הנתונים, לסמן אותה, סימון, אני אכתוב את זה פה, סימון, ואז מה שאנחנו צריכים זה בעצם לבחור בטבלת נתונים, בתפריט נתונים, ניתוחי מה יקרה אם, טבלת נתונים. בואו נעשה את זה שנראה ביחד בקצב שלנו את זה, אז אני חוזר שוב לאקסל. כן, אני חוזר רגע לאקסל, מסמן את הכל, ואז אני לוחץ ככה על נתונים. ניתוח מים וטבלת נתונים. לחצתי על טבלת נתונים. עכשיו פה הוא שואל אותי שאלה פשוטה. ערך התא לעמודה, כן, עמודת הנתונים הזו שנתנו, מה הוא מחליף אצלי במקור? אז זה מחליף אצלי את הדולר המקורי. איפה הוא נמצא? הדולר המקורי שלנו הוא נמצא בתוך B9, ולכן אני נותן לו כאן את B9 בתא קרס לעמודה, ואני לוחץ על אישור. פעם שעשיתי את זה, יש לי פה באמת לכל ערך וערך, למשל מה הנתון הזה בתוך התא G16, אלו יהיו ההכנסות אם הדולר יהיה 3.6. אנחנו יכולים לראות ב-3.8 תמונת מצב שזהה לתמונה שלנו, שזה מצב המוצע.
מה היתרון שלנו כאן? שהכל נשלט פה מבחוץ, ואני יכול להכניס פה גם מקרואים בשלב מאוחר יותר. ואם למשל אני רוצה לראות מה הערך הזה נותן, זה יהיה הרווח לאחר מס, אם הדולר יהיה 3.6. איך זה יראה בלוח שלנו? אז בלוח שלנו, מה שקורה אחרי טבלת נתונים, אנחנו נשאלים בשאלה תא קלט לעמודה, ואנחנו בוחרים את הדולר המקורי. הדולר המקורי בשאלה שהוא יוצא ב-B9. זה היה ניתוח רגישות מסוג ראשון. עכשיו אנחנו רוצים לעבור לניתוח רגישות מסוג שני. מה זה מסוג שני בעצם? זה כשאני רוצה לראות שינויים בו זמנית בשני משתנים, למשל שני שערי חליפין בו זמנית יורו ודולר, והשפעתם רק על ערך תלוי אחד, על משתנה תוצאה אחד, למשל הרווח הנקי. אז איך זה יראה? יהיה לי בעצם שערי דולר ושערי יורו, בסדר? באופן דומה אנחנו דבר ראשון נבנה את התשתית, ופה בעצם יהיה לי רק אפשרות לראות ציר אחד שזה יהיה הרווח הנקי. אז בואו נעשה את זה באקסל. אוקיי, אז אנחנו ניצור פה בעצם עוד פעם את הניתוח רגישות של שני שערי חליפין. נתחיל עוד פעם עם הדולר ההתחלתי, והוספתי פה גם יורו התחלתי. אז הדולר ההתחלתי, שוב נחזור, זה 3.2, אני מצביע על אותה, והדולר השני יהיה שווה לדולר הקודם פלוס ההפרש המקובע. ואת זה אני רק מעתיק, רק את התא השני אני מעתיק. וכאן מה שאני מסתכלת, אני יוצר פה במקביל שערי יורו התחלתי, בלי לשמור על שורת מרווח, וזה שווה ליורו התחלתי, בדיוק כמו שעשינו את זה עבור הדולר. התא השני פה יהיה שווה ליורו הקודם, פלוס ההפרש מקובע. בואו תראו מה קורה עכשיו. ורק את התא הזה אני מעתיק שמאלה, בואו נמתיק את זה עד כאן, זה מספיק לי בשביל ההמחשה הזאת. עכשיו כאן באמצע נוצר פה איזה תא מרווח כזה. כאן מה שנרצה לעשות, כן, עדיף להוסיף פה גם כותרות, שזה ניתוח סיכוני שינויי שערי חליפין והשפעתם על הרווח הנקי. עכשיו כאן יש לנו ככה, בעצם בתא הזה, עליי לשים בתא המשותף לדולר ויורו את הנוסחה הנבחנת, והיא הרווח הנקי, אחרת אין לאקסל אינפורמציה. איפה הרווח הנקי הכולל? פה, בתוך B6. עכשיו אנחנו מסמנים את הכל, ואז מה שאנחנו עושים, בעצם אנחנו לוחצים עוד פעם על נתונים, כן? ניתוח מים, טבלת נתונים. אבל הפעם הוא שואל אותנו וצריך לענות על שתי השאלות. תא קלט לשורה, מה מחליפה שורת העמדים? היורו המקורי, איפה היורו המקורי? B10. תא קלט לעמודה, מה מחליפה עמודת הנתונים? את הדולר, ולכן אנחנו שמים פה את B9. ואז אנחנו מקבלים עבור כל ערך נתון, למשל זה יהיה ב-J15, הרווח הנקי 484,291.974, אם ורק אם הרווח הנקי, אם הדולר יהיה 3.5 וגם היורו יהיה 5. בואו נראה איך זה נראה בלוח שלנו. אז בלוח שלנו בעצם מה שעשינו כאן, אם רק נסדר את זה פה על הלוח, טיפה את מה שעשינו, אז לקחנו את השער דולר ההתחלתי ואת השער דולר ששומר על הסדרה החשבונית, והעתקנו אותו דבר לגבי השער יורו ההתחלתי G20, ועוד השער יורו הקודם זה G פה 11, ועוד ההפרש המקובע, ואז סימנו את כל טבלת הנתונים, שמנו את התא עם הרווח הנקי כאן, סימנו את כל טבלת הנתונים, כוללים המספרים בלבד, לחצנו על סימון, בואו נעשה דולר, סימון, נתונים, ניתוחי מים קריים, אז טבלת נתונים, אבל פעם ענינו על שתי השאלות. השאלה הראשונה הייתה, תא קלט, נכון? תא קלט לשורה, והיה לנו תא קלט לעמודה. תא קלט לשורה היה היורו המקורי B9. B10, זה היה.
והדולר המקורי היה B9, זה דולר מקורי, וזה אירו מקורי. אגב, הוא מקבל את זה לבד כשבוחרים, וזה בסדר גמור להשאיר את זה מקובע. תוספת קטנה שרציתי להראות לכם, שהיא כמובן אפשרית, אבל לא הכרחית, בואו ניכנס שוב לקובץ. מה שיכלתי לעשות כאן זה קצת לעצב, רק בניתוח רגישות מסוג שני, זה רלוונטי קצת לעצב את זה. איך הייתי יכול לעצב? הייתי יכול לעשות ככה. הייתי מסמן רק את התאים עם התוצאות, ועושה קצת קוסמטיקה קלה. למשל, הייתי אולי מוריד את הנקודות העשרוניות, הייתי יכול לעשות פסיקים, והייתי יכול לעשות גם עיצוב מותנה. מה זה עיצוב מותנה? בואו נשים פה ניהול כללים של עיצוב מותנה, ונחליט. ניתן איזושהי דוגמה בסיסית ביותר. עדיף אם, דרך אגב, קטעים חיצוניים, אני כרגע רק עושה את זה כהרחבה. כלל חדש, אני אומר ככה, עצב רק קטעים המחירים, ככה. אם ערך התא הוא בין קטן מ10 מיליון, נרצה שזה יהיה עיצוב אז הגופן יהיה בצבע נניח אדום. אישור. אדום. אישור. הוספת כלל, בואו נוסיף עוד כלל, אוסף, כלל חדש. אם התאים יהיו בין 10 מיליון, ל-11 מיליון, נשים עיצוב שהוא גופן, נניח כתום. ונוסיף עוד כלל אחד, שאם זה גדול ממש מ-11 מיליון, נשים עיצוב גופן ירוק. ומה אני מקבל פה? מין כלל רמזור כזה. עכשיו שהכל פה דינמי בחוץ, כלומר אם אני שם למשל, כן, דולר 4 ודולר 0.4. עכשיו זה לא הגיוני לעשות את זה כאן, דווקא בניתוח רגישות על הדולר. זה יותר הגיוני לשים את זה בניתוח על שני שערי חלפים, אז בואו נעשה את זה כאן. כי כאן זה באמת אותו ערך ולא מערבים הכנסות והוצאות והכל עם אותו עיצובים, אותם עיצובים, סליחה. מה שאני אעשה כאן, אני קודם כל יכול נשים פה מפריד אלפים, ונוריד קצת הספרות אחרי הנקודה, ואז מה שאני ארצה לעשות, אני ארצה לסמן את הכל ולעשות עיצוב מותנה כמו שעשינו קודם, עיצוב מותנה, ונעשה את זה, הפעם זה הגיוני יותר לעשות את זה, ונעשה את זה ככה. מתחת 490,000, נעשה ככה עוד פעם, כלל חדש, רק תאים המחירים. מתחת נניח 500,000, אנחנו רוצים גופן אדום. נוסיף עוד כלל. שוב, רק תאים המחירים, בין 500,000 ל-530,000, נשים עיצוב כתום. ועוד כלל אחד, רק תאים המחירים, בין 530,000, אוקיי, אז 530,000 גדול מ-530,000, אז עדיף שזה יהיה תאים חיצוניים ולא ככה, נעשה את זה צבע ירוק. ונתן לסדרה לרוץ פה, ותראו שיש לנו פה בעצם כלל רמזור. אדום המצב הוא גרוע, כתום המצב הוא בינוני, וירוק המצב הוא טוב, והכל נשלט לפי שני שערי חליפין, כלומר אם אני מריץ פה דולר אחר, 3.4, 0.2. בסדר, זה מזיז לנו את הכל באופן דינמי. ובעצם מה שקיבלנו כאן זה את התוצאות של ניתוח רגישות, ומה שרצינו להראות זה את הניתוח רגישות בסוג ראשון, שמראה איך השפעה של משתנה אחד יכול לבוא לידי ביטוי להרבה משתנה תוצאה אחרים, ולעומתו
ראינו גם את הניתוח רגישות מסוג שני, שמראה איך ההשפעה של שני משתנים בו זמנית, משפיעים על משתנה תלוי אחד. עד כאן החלק של ניתוח רגישות.